ערב טוב, כמעט נגמר ט"ו באב, אבל רגע לפני שהוא נגמר לגמרי, אני רוצה לצלם לכם סרטון על האהבה שלי מאז תחילת הקורונה, שזה ליקוט ליד הבית. אבל רגע לפני שאני אתן לכם כמה טיפים חשובים ואני אענה לשאלות על ליקוט ליד הבית, אני רוצה להראות לכם את האהבה שלי, שבדרך כלל זה מורדי, הוא האיש שלי, יש לנו נשואים, ילדים ביחד וזה, ובדרך כלל מי שמצלם את הסרטונים זה מורדי. מי שבדרך כלל נמצא מאחורי המצלמה ודואג להראות את כל הזוויות ואת כל הדקויות, זה האיש הזה שנמצא פה, שתמיד דואג לכם, שיהיה לכם מעניין ושתראו הכל. אז זהו, אז תמיד יש שם מישהו שאוהב אתכם. והיום אנחנו ממש ממש ליד הבית. הבית שלנו כאן מאחורה, ממש רואים את האורות. והסיבה, וזה בעצם ההשראה שלי. מאז תחילת הקורונה, שבעצם כולנו הוגבלנו להיות הרבה יותר ליד הבית, גם אני כל הזמן מנסה לפתח עוד דרכים, עוד רעיונות, עוד צמחים, כדי להראות וללמד ליקוט ליד הבית, ובגלל זה גם פתחתי את הקורס הדיגיטלי, הנטפליקס של הטבע, ששם אני ממש מלמדת בעצם כל מה שיש ליד הבית, וגם מסבירה הכל. והרבה פעמים כשאני מעלה סרטונים, אנשים שואלים אותי, רגע, אבל אני מלקט ליד הבית, איך אני יכול לדעת שנקי פה, איך אני יכול לדעת שהמועצה לא ריססה, ועוד שאלות כאלה. אז היום אני אתן לכם כמה, או בכלל, שואלים אותי הרבה פעמים, רגע, לאן ללכת? איפה למצוא את הצמח שאת מראה פה? אז היום אמרתי לעצמי שאני אצלה לכם סרטון עם כמה טיפים לדבר הזה, ורציתי גם להגיד לכם שיש לי עכשיו אינסטגרם מאוד מאוד פעיל, גם בסטורי וגם בפוסטים, יום אהבה שמח גם לך בת שבע. אז שתדעו שגם מי שסקרן ורוצה ללמוד, אז גם באינסטגרם ובסטורי שלי, ויש דברים מאוד מאוד מעניינים. אז בואו רגע נדבר על ליקוט עירוני. למה התחלתי את הסרטון ליד הבית שלי שם? כי רציתי להראות לכם, הרבה פעמים אנשים מפחדים שזאת תהיה סביבה מרוססת, שהמועצה ריססה בה, או שיש שם איזשהו רעל או משהו כזה. ואני אומרת, ואני ממליצה לכם, אחד הטיפים זה, שימו לב, אנחנו בטיול ערב שלנו, ערב ט"ו באב, אנחנו מטיילים ביחד ליד הבית, רק שם אני צריך לסבול את הצילומים האלה כרגע. אז בעצם אני מחפשת, אני אומר לכם, בואו תהיו יצירתיים, תצאו להסתובב, תעשו טיולים, מי שיש לו כלב ממש יהיה לו קל, אבל ככה תעשו טיולים, תבדקו איפה בסביבה שלכם יש מקום שלא מטפלים בו, שעדיין יש עשב, שעדיין אולי יש קצת צמחי בשעות האלה, כי די חשוך כבר, אני לא יודעת אם רואים, אבל אני כן ממליצה כן לחפש במהלך היום, כן, בשעות היותר קרירות, לחפש מקומות שיחסית לא מטופלים, שצ'פים כאלה, מקומות שעדיין לא בנו בהם, זה מושלם, אז תנסו. עוד דבר שאני ממליצה, אז יצירתיות גם במיקום, ותהיו סקרנים ותלכו לגלות, כי הרבה פעמים אנשים מספרים לי שברגע שהם יצאו, הם גילו את כל הצמחים שאני מדברת עליהם ממש ממש ליד הבית. אז זה טיפ ראשון, וגם תבדקו, אולי יש לכם חברים שיש להם, לדוגמה, גינה עם שטח גדול וכל מיני דברים כאלה, אז יכול להיות שאתם יכולים לקט בגינה של חבר. עכשיו, אני יודעת שהרבה אנשים גם מפחדים מפיפי של כלבים וכל מיני דברים כאלה, ומה שאני הולכת זה להראות לכם פתרון יצירתי גם לזה, כי שם המשחק הוא יצירתיות. עכשיו, עוד שאלה הרבה פעמים שאני מקבלת, כשאני מלמדת על צמח שגדל ליד הבית, ואתם רואים, רוב הסרטונים שלי הם כאלה, וואו, כמה רועש פה ברחוב. אז מה שאני ממליצה, מורדי מעביר אותי ככביש, כי אני מצלמת. אם זאת לא רומנטיקה. אז מה שאני ממליצה לגבי זה, לגבי הנושא של
איפה למצוא, אז זה כבר משהו שבאמת באמת הוא טיפה יותר מאתגר, כי אני לא גרה לידכם, אני לא יודעת איך. אבל מה שאני יודעת זה שהרבה פעמים פייסבוק פשוט לא מספיק. פשוט צריך רגע פעם אחת לעשות את זה בליווי. אני מציעה לכם אותי, אבל פשוט לעשות את זה בליווי של מישהו שיודע, ואז הוא יראה לכם ואתם תראו שאחרי שפעם אחת התפיסה שלכם, פתאום ראיתם את זה, פתאום הדפוס חיפוש הזה נכנס לכם בעיניים, אתם רואים את זה בכל מקום. אז אני מקבלת הרבה פעמים שאנשים מלקטים איתי בסיור ליקוט, ואז פתאום אומרים, בעצם זה היה לי ליד הבית כל הזמן, הם מגיעים הביתה ופתאום הם מגלים את זה. למה? כי לפעמים קשה להמיר מהסרטוני פייסבוק ישר לליקוט. אז עוד טיפ זה באמת לעשות את זה פעם אחת פיזית עם מישהו שיודע. ושוב, יש לי סיורי ליקוט, יש לי קורסים דיגיטליים, יש גם את הקורס השנתי, אז אני ממש ממש ממליצה. והנה אנחנו מתקרבים למקום שאני כבר כמה זמן רוצה להראות אותו, כי הוא סופר מגניב, והוא ממש ממש הזכיר לי יצירתיות. וגם אם מדברים על מסר ליום אהבה, אז הוא ממש ממש מראה איך אהבה תמיד מנצחת בסוף, וכשרוצים מצליחים. ואני רוצה להראות לכם את הדבר היפה הזה, שכל פעם שאני עוברת פה פשוט נותן לי השראה ענקית. רגע, אני אהפוך את המצלמה שתוכלו גם אתם לראות. שנייה, הופ. תראו את זה. מה שאתם רואים פה, וואו, וכבר חשוך. אני אעלה לכם מחר באור סטורי על זה. אתם לא רואים מאחורה, אבל כן, מורדי מראה לכם איפה זה גדל. אנחנו בעצם פה במדרגות. תודה רבה לכל מי שכותב לי יום אהבה שמח. יום אהבה שמח לכם, שנת אהבה שמחה. ובעצם מה שאפשר לראות זה שיש כאן, הצמח נמצא בגובה של יותר ממטר, מטר 40. אז אם אתם חוששים שמישהו יעשה לכם פיפי על האוכל, אין מצב שזה יקרה כאן. ומה שנמצא, מה שגדל כאן זה בעצם מליסה שהגיעה לכאן, אני לא יודעת איך. העלים שלה הם בצורת לב, אני מקווה שרואים את זה, רק רגע, זה חשוב. העלים שלה בצורת לב שעירים ועם ריח מאוד מאוד אופייני. הפרחים הם לבנים, הנה אני מנסה להתמקד. והיא פשוט יפהפייה, צמח מדהים להרגעה, לאיזון מערכת העצבים. טוב לפני השינה, טוב בכלל במהלך היום. וזה פשוט מדהים איך בגובה כזה היא גדלה. ופה אין לי שום חשש ללקט אותה, כי סך הכל, אם תחשבו על זה, מה כבר יכול לקרות כאן, נכון? מי מרסס בגובה הזה? תראו שהיא בערך בגובה שלי, אני מטר 58, היא בערך בגובה שלי, אז אפשר להבין שאף אחד לא מרסס כאן, אף אחד... אני לא מכירה כלב שיכול להשתין בגובה הזה, אבל אם כן תכתבו לי בתגובות, אם אתם מכירים. ובעצם ככה אפשר ממש ממש בקלות ללקט ליד הבית, לחפש את המקומות האלה, לחפש את המקומות המעניינים, ופשוט לצאת ולהכיר את מה שנמצא סביבכם יותר לעומק. אני הכנתי לכם קורס דיגיטלי מלא בכל טוב, מלא בהמון המון ליקוט ליד הבית, המון צמחים, בעצם אני חושבת שכמעט כל מה שאפשר ללקט ליד הבית מחכה לכם שם, ושמתי לכם פה קישור בפוסט. אז שיהיה לכם יום אהבה שמח, תחגגו עם מי שאתם אוהבים ועם מה שאתם אוהבים. מה שאני אוהבת זה ללמד ליקוט, ובגלל זה כשחשבתי מה אני אעשה היום, אמרתי לעצמי אני חייבת לפרסם סרטון עם האהוב שלי ליום אהבה. אז מכאן אני ומורדי, מורדי שם פה מסכה כי אנחנו ברחוב, רוצים להגיד לכם חג אהבה שמח, חג אהבה שמח, ולהתראות בטבע. ובאמת, בואו נתראה בטבע. להתראות.